בדף שאנחנו נכנסים עכשיו, אז מדובר פה שכתוב שבשור שקדים יסון אסלה נשמע, אז הם זכו לכסר, שני כסר. הרב מדייק מה העניין של כסר? העניין של כסר זה... יש שתי דרגות במקיף, דיברנו על זה פעם שעברה, שמדברים, יש... שומעים המילה מקיף, יש בזה כמה אופנים. יש מדברים על העניין של מקיף, שזה מקיף רק לגבי התחתן. גם יש פנימי, שזה השפעה כזאת שזה מתאים לפי ערך הכלים של המקבל. ויש מקיף שעניין מצד עצמו זה עניין שמסוגל להתלבש בכלים. עניין פרטי, עניין של ציור. רק שזה מקיף לגבי התחתן. כשמדברים שתי דרגות במקיף, שמדבר כאן כסר וגלגלת, גלגלת זה לא חלק מהמוח. זה גלגלת זה עניין של מקיף, זה בעצם מאותו עניין של מקיף, לא עניין של פנימי. בעצם מאותו זה עניין שלא שייך לכלים, לא שייך להגבולת. זה, אם מדברים למשל בנגיע לנפר, זה עניין הרצון. הרצון לעומת הכיחס, הכיחס זה עניינים פרטיים באדם, כוחות פרטיים. מה שכן הרצון זה כללות הנפש נמשך למשהו. האדם עצמו רוצה. זאת אומרת, הנפש כפי שהוא, מופשט מציור פרטי של כיחס, נמשך לאיזשהו דבר. אז זה לא עניין שמסוגל, שלא שייך לכלי פרטי. זה כללות האדם נמשך למשהו. על דרך זה למעלה רוצים, כשדברים כסף, מדברים מקיף, יש את העניין של סייב, זה אלוקוס כפי שאלוקוס למעלה מהתלבשות בכלי, למעלה מעניין של מציאס, זאת אומרת, עניין האין סוף שיש באלוקוס, שהוא למעלה מעניין של מציאס בעולם. רק שבזה עצמו, בגלל זה נקרא עניין של מקיף, זה בעצם מופשט משייכס מעניין של מציאס, זה מקיף, עניין של בלי גבול, רק שבזה עצמו יש שתי דרגות. יש, אגם שדברים במקיף, גלגלת זה שיש שייכס בין המקיף לפנימי. זה בדוגמה בנפש, זה הרוצן לסס איזה דבר, ככה רב אומר את זה, הרוצן לסס איזה דבר, אגם שרוצן זה עניין של מקיף, אבל וכן, יש דרגה ברוצן שהוא מתייחס, זה עצמו שהוא מתייחס לכיחס. והוא רוצה שהכיחס, הוא רוצה שהשכל, הכוח השכל שלו יתפקד. אז זה עצמו שהוא מתייחס אליהם, זה כבר עניין של תפיס הסמוקים. זה לא המקיף כפי שהוא בתנועה של ריומוס ואבדולה מעניין של מציאס. יש עצם הרוצן עצמו, או עניין המקיף כפי שהוא בעצם, זה העצם כפי שהוא בעצמו. לא כפי שהאין סוף מתייחס למציאות, מתייחס לכיחס, זה האין סוף כפי שהוא בעצמו, כפי שהוא בתנועה של ריומוס ואבדולה. כן? אז הרב אומר שזה גם, זה עניין של כסר. מדברים פה שהידיה נעשה ונשמע, אם את נותנת נמשך הכסר, זה לא נמשך הכסר המקיף כפי שהוא מתייחס באיזה אופן שהוא לאילומס, למציאס. זה האינסוף כפי שהוא בתנועה של רימוס ועבדולה. כפי שהאינסוף הוא בעצם. אז עכשיו, זה עניין של כסר. במושל זה גלגלת גם שזה עניין של מקיף, ואף וכן זה גם כן חלק מגוף האדם. זה מאותו מהות. במובן מסוים של מוח, מה שיקין כסר זה בכלל עניין אחר, זה נעשה מעוון עם טייבס מרגולית, זה עניין אחר לגמרי, מעל הראש, זאת אומרת, זה עניין של חתחיל למהות אחרת לגמרי. לא, אין שום תנועה של התייחסות למציאס לפנימיס. עכשיו, לפי זה מבינים למה בעצם רק נעשה שייך לכסר ולא נשמע. מה החילוק בנעשה לנשמע? נעשה זה אומר ביטו לבעל הרוצן, תקבול עושה מחל שמיים, מה שאיקן נשמע, שזה, כשרם הרש מפרש נשמע, זה קבול עושה מצפיס, זה ביטו לא רוצן. זאת אומרת, יש, אם נגיד במושל למטה בעולם, אז יש קבול עושה מלכוסי, זאת אומרת, שהוא מכיר שהבן אדם הזה הוא מלך. נגיד שיש שתי תנועות במלך עצמו, יש כפי שהמלך מתייחס ומנהיג את העם, המלך, גם כשהמלך מתייחס ומנהיג את העם, זה לא עניין של פנימיס. זאת אומרת, המלך אומר ציווי. כשהמלך אומר ציווי, יש אופן כזה של רב שמשפיע לתלמיד, שהוא נותן לו השפעה שהתלמיד יכול לקלוט את זה. כשהמלך אומר ציווי, אומר הוראה, זה לא הוראה כזאת שהעם יכול לקלוט. המלך נשאר מובדל מהעם. זה לא כשהוא מצווה אותם, אז הוא מצטמצם בהתאם לכלים שכמה שהעם יכול לסבול. הוא לא מסביר את הציווי שלו לעם. אז זה נשאר מעקב. זאת אומרת, הוא מצווה. מצווה הפירוש שהוא... שזה תנועה של שליטה, כמו שאתם אומרים, מה שלא מנגיע לרוצן, הוא שולט עליהם. אבל אף וכן, בצו הזה שהמלך משקיע את עצמו ומנהיג את העם, זה מקיף השייך לפנימית. לא יכול להגיד שהעם זה כלום במצב הזה. זה לא כפי שהמלך הוא בעצמי יוסי,
מרומם ונבדל במהות העצמי, יש כפי שהוא חושב ומתעסק ומתייחס לצרכים של העם. אז גם כשהוא מתייחס, זה לא התייחסות במובן של צמצום שמצטמצם. זה הוא כפי שהוא מצווה אותם. אבל זה העצם כפי שהוא נותן איזושהי תפיסת מקום למדינה. מה שאם כן יש את המלך כפי שהוא בעצם הוא אותו. זאת עצם הוא אותו בכלל לא מלומם ונבדל מהעם. המלך בעצמו. אז כשנדברים קבלות אמר שמיים, הנקודה היא לא שהבן אדם מקבל לעצמו לעשות את כל מה שהמלך מצווה. קבלות אמר שמיים זה שהעם מכיר בו שהוא המלך. זאת אומרת, קבלה של הכרה בעצם המהות של הבן אדם הזה שהוא המלך. אז שם זה לא, בקבלות אמר שמיים זה לא נרגש שם המלך כפי שהוא מתפקד להנהיג את העם. אז מה שמורגש זה שהוא המלך, עצם הוא אותו, כפי שהוא מובדל, כפי שהוא בעצמו. אותו דבר בנים, שקבלות אמר שמיים זה ביטול לבעל לרוץ. לא ללכוס כפי שהלכוס מצטמצם ומתייחס לאלומיס. הלכוס כפי שהוא בעצם. ויהודי מקבל לעצמו שהקדוש ברוך הוא המציאות, הוא העניין. מה שאין קבלות אמר מצווה, מצווה סוף, שמלאדם מקבל לעצמו לעשות את כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה. אז בחסיד זה כתוב, זה ביטול לרוץ, לא ביטול לבעל לרוץ. מה פירוש לא ביטול לבעל? זה ביטול ללכוס, ודאי שזה עניין של ביטול. אם זה יהיה השפעה בדרך פנימיס, כפי שקדוש ברוך הוא מסתמצם, נגיד בן אדם לומד ומבין, זה לא תנועה של ביטול. הוא לא מקבל, הוא לא מתבטל לרוץ. הוא מבין את הרוץ. זה נקלט בו, הוא מבין את זה. או יש לו אב, וזה נתפס במציאות שלו. זה לא תנועה שהמציאות מתבטלת כלפי הרוץ. מה שאין כן, קבלות אמר, קבלות המצווה הוא שבין אם זה מתאים לו, בין אם זה לא מתאים לו, הוא מקבל לעצמו לציית למה שקדוש ברוך הוא מצווה. אז זה תנועה של ביטול. בגלל שהרוצן זה למד לי ממנו, זה שולט עליו. אבל מה התנועה שקבלות אמר מצווה? הוא מקבל על עצמו לעשות כל מה שהרוצן מחייב אותו. אז לאיזה תנועה בלכוס נרגש בעניין של קבלות אמר מצווה? זה העליין כפי שהוא מתייחס. למטה, אז יש איזושהי תפיסת מקום למציאות. אז לכן נשמע מצד עצמו, עניין שקבלות אמר מצווה מצד עצמו, באמת לא שייך לכסף. כן, זה מה ש... אנחנו למדנו את הנקודה הזאת. אה? אני אומר שקבלות אמר שמיים זה לא ביטול. לא זוכר שאמרתי דבר כזה. זה מדובר פה שהוא המלך, מדובר פה על המהות שלו עצמו. במשל בנגיע למלך. אותו דבר בנגיע לנמשל. שתי קבלות אמר זה שתי סוגי קיבוצות. תן לי קצת להיכנס, לא שאני אכנס, שהמצב יהיה בעניין של כניסו, לא עניין. אז אנחנו כבר למדנו את כל הקטע? את הקטע השני. מה? הקטע השני שלו. רק למדנו עד הביר הילי? אתם זוכרים? אני לא צריך להחזר על זה. כן, יש לך שאלה על זה? על הקטע הזה? כן, מה השאלה? זה שני סוגי מצוות או זה שתי שלבים כדי להגיע למצוות? לא מבין מה ש... איך זה השאלה? איך... אני לא מבין עכשיו... אני לא מדבר עכשיו על ביטול. לאיזה עניין אתה מבטל? זה מה שאני מדבר. בקבלות אמר מצווה, בן אדם משעבד את עצמו. לבצע, לעשות את הרצון. אז הוא מתבטל. יש ציוויים. אני מציית לכל מה שהוא מצווה. אני אהיה משובד לרצון שלו. מה שהוא רוצה ממנה אני אעשה. זה עניין של ביטול. הוא מקבל לעצמו לבצע את הציווי. הציווי שלו יחייב אותי. זה מה שמדובר. זה בנגיע לקבל עשר מיצו. אז קבל אלה מיצו, כשברוך יש לה הרבה צבעים, הבן אדם מבטל את עצמו לרוץ. יש, טלמיד לא מבטל את עצמו לרב. לא מבטל, הוא לא אומר, אני לא אתחשב במה שאני מבין, אני לא מקבל, הוא צריך להבין. הרב מסביר לו דבר שבערכו, הוא צריך להבין את זה, לא להתבטל, להכניס את זה למציאות. מה שאיגן ציווי זה, בין זה מתאים לך, לא מתאים לך, אתה מבין את זה, לא מבין את זה, אני מבטל את עצמי, ואני אעשה מה שהוא רוצה, לא מה שמתחשק לי לעשות. זה ביטול. אני לא מתחשב ברצונות ובעניינים שלי. הבן אדם משבט את עצמו לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אבל מה נרגש כאן? שהקדוש ברוך הוא המלך? או שמה שהוא רוצה אני אעשה? זה ביטול לא הרצון כתוב בחסידות. וקבל עושה מזה. שאני קבל עושה מלך השמיים. זה מה זה במושל בפשטוס. כתוב במלך, קודם אתה צריך להיה לך הכרה שהוא המלך. שבן אדם הזה הוא המנהיג של העם. הוא היררכי, הוא העליון, הוא הסמכות. לפני שמדברים, מה הוא יהיה? אולי הוא לא יצווה לך לעשות שום דבר. שבן אדם הזה הוא מרומם ונבדל, ואתה מקבל על... שהוא יהיה המלך. מה זה בנמשל? כמו זאת אומרת שמיים שהפירוש שיהודי יש לו הכרה בזה, שהקדוש ברוך הוא המציאות האמיתית. מדובר עליו.
לא מדובר מה הקדוש ברוך הוא שאני אתבטל לעשות את מה שהוא רוצה. לא מדובר על הנקודה הזאת. מדובר שמקבל עצמו שהוא המלך. אז זה ביטל לבעל לרצה. זה מדובר פה על העצם כפי שהוא בעצמיותו. שהקדוש ברוך הוא לא שהוא הבעל הבית במילה אני צריך לעשות את כל מה שהוא אומר. אולי הוא בכלל לא יצווה אותי לעשות שום דבר. בן אדם הזה המלך כפי שנמצא בחדר מלכותו. לא מצמצם את עצמו להתייחס לעם. המהות הזאת, שמהות מובדלת ומרוממת משייכס לעם, והוא המלך, הוא המשפיע פה, הוא המציאות פה של המדינה. בנים של זאת אומרת, אז הביטל, זה כתוב בחסידות, שהביטל שקבלו עושה מר שמיים זה ביטל שנרגש כאן הבא לרוצים, שהקדוש ברוך הוא המלך, הוא העניין. לא הקדוש ברוך הוא כפי שהוא משהו, זה ביטל אליו, שהוא המציאות שהמקור לכל מה שקורה. לא מדבר מנגיע למצווס. זה משהו אחר. אם הוא יודע שהוא המלך, מה הוא צריך לעשות? זה נקודה אחרת. אבל כאן מחסיד איזה שתי... עכשיו לא נדבר בטכניקה, אם יש אחד בלי זה. זה נראה אחר כך בדיוק בטכניקה איך זה עובד. אני אומר בעניין עכשיו, יש קבלת אמר שמיים, קבלת אמר מצווס. בוא נגיד, לומדים את המשנה. לא איך שבן אדם חווה את זה. לומדים את המשנה, יש קבלת אמר שמיים, קבלת אמר מצווס. יש חילוק. מה זה קבלת אמר שמיים? בפשוט, על פי ניגלה, מה זה קבלת אמר שמיים? יהודי, קודם, סתם הוא חי בעולם, בכלל לא ידע שיש כאן מלך. שיש כאן מישהו שהוא הקובע. שהוא המציאות. שהוא המשמעות פה. לפני שיודעים מה הוא מצווה. הוא המלך והוא המנהיג פה של המקום. אולי, המנהיג לא מחייב שהוא מתייחס והוא רוצה שאנחנו נעשה משהו. זה עדיין לא מדובר על הנקודה הזאת. ההכרה שהוא המלך, שהוא המנהיג. אנחנו מדברים, המילה מנהיג, מדברים כבר שהוא מורה אותנו. אבל זה לא הנקודה. הנקודה שהוא המהות העליונה. הוא החשיבות. הוא האמת פה של העניין. ואם הוא ירצה שאנחנו נתקיים והוא רוצה לגרש אותנו, אז אנחנו נצא. זה לא מדובר פה על עצמנו. מדובר פה על הכרה, על המהות הזאת שהוא המלך. מדובר פה עליו עצמו. אז כתוב בחסידות, קבלת אמר שמיים, בלשון החסידות, קבלת אמר שמיים זה ביטול לקדוש ברוך הוא עצמו, לבעל הרצון, לעצם עצמו, הכרה במהותו, זה קבלת אמר שמיים. קבלת אמר מצווס הוא לא מדובר על המהות שלו, מדובר פה לבצע את מה שהוא רוצה, לשעבד את עצמנו לרצונות שלו. הוא מצווה אותנו ואני אציית לכל מה שהוא מצווה. למה צריכים את שתיהם? לא מדברים על הנקודה הזאת. יש נקודה של קבלת אמר מצווס. שם איזה נקודה בעליון נרגש בקבלת אמר מצווס? הוא מתבטל לעשות את הרצון. רצון זה כבר לא העצם כפי שהוא מרומם מהתעסקות בענייניה. זה כפי שהעצם מתייחס ומנהיג את העם לפועל. זה כבר צמצום, זה כבר ירידה. זה כבר לא העצם כפי שהוא מופשט. זה גלגלתא זה נקרא במאמר הזה. אז לכן הרב מהר"ש אומר שבשביל שנשמע שזה עניין של רוצן, למיילו. אז זה ביטול לרוצן, אתה לא זוכר לכסף, אתה זוכר לרוצן. רוצן זה לא כסף, רוצן זה גלגלת. בשביל שגם הביטול לרוצן תזכה אותך בכסף, זה על ידי זה שהנשמע בא בהמשך לנעשה. זה נראה, אז זה נראה מה... זאת אומרת, אם נגיד ככה, יש לו פה שתי דרגות, כמו שאנחנו מבינים, זה לא משחק מילים, כמו שאנחנו מבינים, שיש מקי ויש פנימי. כן? כל אחד מבין, יש כפי שלכוס לא מצומצם ולא מוגבל בהגבולס. וזה עניין, עניין של בלי גבול, ויש עניין של ארז וכלם, מתלובש וכלם, זה צמצום. אלוקוס כפי שהוא למעלה מחוכמה וחסד ועניינים של גבול, אז יש כפי שמאיר הבלי גבול והאינסוף שהפשיטה של אלוקוס, ויש כפי שמצומצם וכלם. אז גם בבלי גבול עצמו יש שתי דרגות. זה שתי דרגות שונות. יש את העצם כפי שהוא מופשט משום יחס למציאות, וגם שם לא שייך עניין של ציווי ולרצות. זה שיש, זה שהעצם מתייחס ורוצה שהאדם יעשה ככה וככה ומצווה אותו, אז מצד הדרגה הזאת יש תפיסת מקום לאדם. אז זה לא העצם כפי שהוא. העצם מצד עצמו לגביו, אין שום חשיבות למציאות של האדם. הוא כל חשיב. זה כפי שהעצם נרגש הרימו שלו, ההבדלה שלו. ויש כפי שעצם בתנועה של ירידה והמשכה כן להתייחס לעם. לא נכנס עכשיו מה הביור של שתי הדרגות האלו בבלי גבול. זה לא הקנייץ' פה בסגנון של מיימר הזה. הנקודה היא שיש את העצם כפי שמאיר הרימוס וההבדלה שלו. כפי שהוא בעצמיותו, שמצד עצמיותו לגביו אין לך תחיל את כל המושג של מציאות. אז לא שייך גם כן רצון שאדם יעשה כך וכך, כל המושג של האדם עדיין לא קיים. זה האינסוף כפי שהוא. ויש את האינסוף כפי שהוא בתנועה של הסגלוס.
כפי שהוא מתבטא במשהו. זה לא האינסוף כפי שהוא בעצמיותו. כפי שהוא בא לידי ביטוי באיזשהו מציאות. אז מצד הדרגה הזאת, למציאות יש איזושהי תפיסת מקום. בוא נגיד זה ש... בזה שהעם מקבלים עליהם, ויש לבצע את הרצונות שלו, בזה בא לידי ביטוי הרוממות שלו. זה כבר לא הרוממות, זה לא הרוממות בעצם, זה הרוממות כפי שבא לידי ביטוי בהנהגת העם. אז זה כבר, בדרגה הזאת, יש כבר תפיסת מקום לעצם עניין של, של, של המציאות של העם. אז זה כבר צמצום לגבי האינסוף כפי שהוא בעצם. נכון ממש, לגבי רוצה מיצווס, יש באמת סמוק מיצווס. כן, ודאי, זה מיצווס, ציוויים לאודו. אבל זה לא מיצווס אמיתית, הרגלה זה לא באמת מוסד. מה אתה מדבר עכשיו? אתה מדבר שמיצווס זה מושש בעצמו, זה הבעיה ש... לא, מיצווס זה... למה לא? יכול להיות שזה הבעיה שלך, למה אתה אומר לא? לא יודע, אבל גם רוצה משהו לגבי מיצווס, כן, כשהוא רוצה מיצווס, כן. זה לא שהוא באמת מתייחס... איך אתה יודע? לא באמת. אתה אומר את הכל הנכון, איך אתה יודע את כל הדברים האלה שאתה אומר? יש מצווס ציוויים לאדם, מצווים אותו. רוצים לא באמת עכשיו... לא באמת. לא תופס את זה מקום, זה לא כמו... מי אמר לך? יש שמור רוצה עולם, יש אדם, יש שמור רוצה עולם. אתה עכשיו המצאת משהו. איפה זה כתוב מה שאתה אומר? שזה לא באמת, כתוב בסמורות. לא באמת, שיש הבדל. שזה באמת גבול, תופס לא גבול, וזה לא תופס את זה גבול באמת. אתה תראה בשם סמורות ושכתוב שזה לא באמת, אבל מצווס זה עניין אמיתי. ויש שתי, זה כתוב בחסידות, זה לא, אפילו ברבי היה מצווה זה, זה היה בסדר, אבל זה כתוב גם באותו סמפוף שאתה מדבר, זה כתוב שם, אה? מה זה אומר שהרוצה... יש עניין של מצווה, זה כפי, לא כפי שהעצם בעצמיותו מרומם, יש קו יכול, כמו, אז מישהו ישאל, הקדוש ברוך הוא קשור עם חוכמה ובין, זה לא שאלה שלנו עכשיו, איך בכלל משתמשים, משאלים מנפש אדם לגבי למעלה, זה לא אנחנו שואלים עכשיו, זה שאלה אחרת. כשברוך הוא בכלל, פתאום שבדל סבשידס, מה אתה מתחיל לדבר דארגס בכלל? זה לא לומדים כל חסידס בכל מאמר שלומדים, אבל לפועל, איך שלא יהיה אביר, לפועל יש עניין כזה, שכמו שאנחנו מוצאים בנפש האדם, יש איריס, יש כיחס הנפש, יש איריס בקהילים, יש מקיף, ויש את העצם כפי שהוא בעצמיותו, נכון? יש דבר כזה בנפש, יש שתי דארגס ברצן. מאיפה זה מגיע? בגלל שלמיילי יש שתי דברים כאלה. זה עניין אמיתי. ויש עניין המצווס, מצווס, מה זה מצווה? מצווה הוא רוצן העליין, כפי שהעליין בתנועה של ירידה והתייחסות לאדם. עכשיו אתה אומר עכשיו שאין דרגה כזאת למעלה, זה לא נכון? נראה לך, אולי זה הביור פה, זה לא דבר פשוט שזה לא ירידה. יש לך רצון. יש לך רצון. כמו שאתה אומר שגם הכלים למעלה זה לא באמת הגבלה. בסדר, זה עניין אחר, מה זה משנה? אבל יש עדיין קדם למעלה. אנחנו לא אומרים שאין שום דבר. אבל אומרים שיש כאן דבר שיש לו רצונות, בלי קשר לזה שיש נבראים, פשוט יש לו רצונות ככה, יש רצון ככה. איפה זה כתוב, מה שאתה אומר? אתם כן אומרים שכל... לא, אבל אתה אומר, איפה זה כתוב? אנחנו מדברים שכתוב, מה ש... אם סתירות, אנחנו לא נדון עכשיו על סתירות. נראה מה שקודם להבין מה שכתוב פה. עכשיו, קודם יש רשי, אחרי זה יש סתירות מאוד מקומות. זה תוספות. בשביל לעשות את הרצון של התפילות. מה? זה, אתה כבר לא מדשרים, יש כל מיני ביורים, אבל מה שכתוב כאן, יש עניין של מצווה ציוויים. זה לא שולל, יש קדוש ברוך הוא גדול, יש הרבה עניינים. נראה. אם מה שכתוב פה לא מובן, זה בעיה אחרת, אבל כאן זה מובן, יש עניין של ציווי. זה עניין של רוצה, ביטל לא רוצה. זה השאלה. אתם מבינים בדבר הזה? מה השאלה? אז לכל איך הנשמה קשור עם כסף? זאת אומרת, בביטול שיהודי מבטל את עצמו לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא. וזה הוא מתקשר לעצם, הוא מתקשר לבחינה בלכות שמתייחס למטה. זה השאלה. כמו שבמושל יש את המלך עצמו, ויש את המלך כפי שהוא מתייחס להנהיג את המדינה. אז מי שעכשיו, יש בן אדם אזרח במדינה, בעולם שם, שהוא עכשיו לא נרגש אצלו שיש מלך. זה לא מה ש... זה לא מה ש... הוא לא חושב על זה עכשיו שיש מלך. יש מסע בשעה סחטור, שאז הוא לא חושב על ציוויים, הוא לא חושב על שום דבר, לא חושב על תפקידים, אולי הוא בכלל לא יהיה לו תפקיד. הוא חושב שיש מלך, שמח שיש מלך למדינה. הקום עכשיו, עכשיו הכתרנו מלך. לא מדובר עכשיו על ציוויים ורצונות. הבן אדם עצמו, הבן אדם הזה, הוא המלך של המקום הזה. מה זה אומר לגביך? שום דבר, זה לא מדובר עליי עכשיו, מדובר עכשיו על המציאות שלו.
אמרתי פעם שכמו שבן אדם נכנס למלך, מה נרגש אצלו? שהמלך נמצא פה. לא, עוד, זה נקודה אחת. יש עוד מחשב, בן אדם עכשיו יום ראשון, יום רגיל, ויש לו תפקיד שהמלך נתן לו, והוא לא מעוניין לעשות את זה. אז הוא לא מתחיל לחשוב על זה, יש לנו מלך. ברוך אשרינו, יש לנו מלך. זה לא המחשבה. אני צריך לעשות את זה, המלך ביקש ממנו לעשות את זה, ואני מוכרח לבצע את זה. אז איזה נקודה מרגשת אצלו? המלך עצמו, או זה שהמלך אומר לו מה לעשות, מצווה אותו? אז מה שהמלך מצווה אותו? אז תגיד, בן אדם, אפילו תשכח מה שכתוב בסמבה עכשיו, בגלל שמדבר ונגיע ליהודי. פשוט יהודי אומר, מקבול עשיל מצפיס. אפילו נגיד, כתוב בסמבה, שזה לא צירידה, בוא נגיד. לפה, הבן אדם יהודי מקבל לעצמו עשיל מצפיס. באותו תנועה, הוא לא נרגש אצלו את עצם העניין שהקדוש ברוך הוא אומר. זה לא העניין עכשיו. יש זמנים שזה חווי ששונה, שם מאיר עצם העניין של מהחוז, נרגש עצם המהות של הקדוש ברוך הוא. ועל זה הוא חושב, ובזה הוא שקוע. יש, זה לא שקוע על זה. הוא בן אדם, ויש לו תפקיד, ונתנו לו ציוויים והוראות, והוא צריך לבצע, לשבן את עצמו לרצונות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אז באותו מצב, לאיזה בחינה בלוקוס מאירה אצלו? הבחינה בלוקוס כפי שהוא מרומם משייכת למציאות, או הבחינה בלוקוס כפי שהוא מתייחס ונותן מקום למציאות? הבחינה בלוקוס שנותן מקום ללוקוס? עכשיו, מי המציא את הדבר הזה? זה מצווס. אז הרב אומר דבר כזה, נראה בסוף. אז הוא אומר, והידי ש... אז לכן... זה מה שבא. המשך עשה מעקב דקסר, הוא עדי הביטל לקבל סמך שמיים, שזה ביטל לבלרוס. אז זה החידול, הידי שקדימו נעשה לנשמה, אז הם קיבלו שני קסורים. גם נשמה קיבל קסר, למה? לכל נשמה זה מצפיס. אז הוא אומר, כי עדי הקדומס נעשה לנשמה, גם הביטל לקבל אסיל מצפיס הוא באיפן שנרגש בבגילי, שהוא בא מהביטל לקבל סמך שמיים, ביטל לבלרוס. זאת אומרת, באופן הרגיל, אם בלי, היה חידוש, הקדימו נעשה. באופן הרגיל, הנקודה כאן לא שמדגיש, קבל עושה מצווה באופן שנרגש בגילוי, שהוא בא מהביטל לקבל עושה מהביטל לבעל הרז. זאת אומרת, באופן הרגיל, יש שתי תנועות באדם, נגיד במושל למטה. יש מצב שאז הוא לא חושב על עצמו, עדיין לא היה חלוקת תפקידים, אנחנו פה הכתרנו מלך. באותו מצב, אין רצונות, יש מדובר עליו, נרגש המהות שלו, של המלך. זה מה שנרגש. ועכשיו מכתירים אותו שהוא יהיה, הוא הפוקוס עכשיו, הוא המוקד. אחרי זה יש ביום רגיל שאז בן אדם חי עם עצמו. ומה נרגש אז? נרגש, הוא צריך לעשות את הרצונות שהמלך מצווה. לעשות את התפקיד, הוא קיבל תפקיד, הוא בן אדם, קיבל תפקיד, הוא צריך לשבת את עצמו, לעשות את הרצון. באותו מצב לא נרגש הביטול לבעל הרצון. נרגש עכשיו האלין כפי שהוא מתייחס למטה, לשתי דרגות שונים. אז זה אומר חידוש, החידוש היה שהקדים הנעשה לנשמה, הוא לא שזה היה קודם, לפני זה. שהנעשה היה הקדמה, זאת אומרת, הנשמה הגיע כהמשך לנעשה. זה לא היה כמו שזה באופן רגיל, שזה שתי תנועות שונים. זה היה באופן כזה שהקבל עשיל מצוויס הגיע בהמשך, והעיר בביגולי הביטו לבעל הרוצה. בתנועה הזאת שקיבלתי תפקיד, ויש ציווי, היה נרגש והוא התפטר לעשות את המצווה, לעשות את הרצון. היה נרגש בגולי שזה הכל בהמשך לעצם, לביטל של בעל הרצון. זה צריך להבין מה העניין הזה, יש כאן אורז בפנים, אבל אתם מבינים את ה... אז כשהנשמה מגיע באופן כזה, שהנשמה לא כמו שזה באופן רגיל, אלא שבנשמה מאיר הביטל לעצם, אז גם הנשמה מקבל כסף. לא אותו כסף, זה יהיה כסף אחר, זה נראה. אתם מבינים מה הדבר הזה? זה מה שהרבי הלך לבאר. זאת אומרת, דבר ראשון, איך זה שייך? מה זה הקונס הזה? ולמה, אם נרגש גם העצם נרגש פה, אז יש כסר אחד, מה זה שתי הקסר? זה נראה. אז הרבי מקדים קודם, אומר, עצם העניין שקבול עושה מר שמיים זה ביטול לבעל הרוצן, וקבול עושה מיצוי זה ביטול לרוצן, זה כתוב בעוד מקומות רוסנס. אבל מה שהרב מדגיש כאן, זה לא מבואר. בדרך כלל, בחסידות, כשמדברים על חילוק בין קבלת עשיל מצווה לקבלת עשיל מלך השמיים, מדברים לגבי למיילו. באיזה עניין בלמיילו נרגש? לאיזה דבר למיילו בן אדם מתבטל? איזה עניין מלמיילו נרגש בביטל של קבלת עשיל מלך השמיים? ואיזה מבחינה מלמיילו נרגש כשמדבר על הביטל של קבלת עשיל מצווה?
כאן הרב מדבר חילוק בנגיע לאיזה בחינה באדם בטל. שזה לא מובק, זה מה שהרב מביא כאן. אומר ככה. ביר אילי שנעשה בביטל דנשמה די הקדמה זה ביטל דנעשה. אז יובן בהקדמה, זאת אומרת, הוא אומר הקדמה. זה כבר בנוסף למה שמובר בחסיד לסבוד מקומות. כמי שלמיילו, הביטל דקבול עשו למצס הוא לא רוצה, שזה גילוי, זאת אומרת, זה כפי שהאינסוף בתנועה של גילוי. גילוי זאת אומרת כפי שזה מתבטא בעולם, אז יש כבר איזושהי תפיסת מקום לעולם. והביטל דקבול עשה מעל שמיים הוא לעצם כפי שהוא מופשט, כפי שהוא מרומם, בעל הרוצן. אז על דרך זה, זה לא רק החילוק לאיזה נקודה הוא מתבטל. זה גם חילוק איפה הוא הביטל באדם. על דרך זה הוא מנגיע לאדם. הביטל דקבול עשה מצוויס הוא בגילויים לאדם. נדלק שירה, ובית הגבוה סמל השמיים הוא באודם עצמו. אתם רואים מה החילוק? זה מה שאני אומר, זה מנגיע לאודם. שבית הגבוה סמל מצוויס הוא בגילוי עם דאודם, שיעשה כל מה שיצטבר. ויסיירים מזו שזה יהיה הרוצן שלו. זה הכל בנגיע ל... זאת אומרת, יש עצם מהות האדם, מה הוא בעצמו, ויש במה הוא יעשה עם הכוחות שלו, איך הוא ינצל אותם. לא מה הגדר שלהם, זה עניין אחר. בקבלת עושה מצוויס, הנקודה היא לא שבן אדם, זה לא שעצם גדר היד זה לא יד, או המוח זה לא מוח, או עצם כרך המייסה שלי זה לא כרך, זה כרך המייסה. מה אני אעשה איתו? הוא מבטל את הכרך המייסה שלו לעשות את כל מה שקדוש ברוך הוא אומר. זה מה שמדגיש. הביטול הוא בנגיע לגילויים, זאת אומרת, לא לעצם המהות של העניין, שיעשה כל מה שיצטב. ונגיד יש מייסה מצווה שבן אדם צריך להניח תפילין. כשאני מקבל על עצמי, מה מקבל על עצמו? שהיד שלו לא יהיה מציאות לעצם מהות היד, או מקבל על עצמו שלא שמה יהיה היד, שהיד יעשה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אז הביטל הוא לא שהעצם מהות של הדבר בטל, הגילויים של הדבר, איך הדבר יתפקד, זה מה שמתבטל. מה שאין כי בנגיד לקבוע סמר שמיים זה ביטל מסוגל, תראו מה שאני אומר, אולי תבין את זה יותר מחודד. וביטל קבוע סמר שמיים הוא בעוד עם עצמי, שכל מציאות הוא זה שואבתי של המלך. מה החילוק בין מישהו עבד, אתם למדתם סמר ובוב, אז במקנרה, מה החילוק בין עבד למישהו לא עבד? זה לא החילוק, זה שתיהם אותו מהות של בן אדם, זה פשוט יש לו ציוויים לעשות ככה וככה, מה שאין כי בן אדם משוחרר, בן חיירין, לא צריך לעשות ככה וככה, זה לא נכון. עבד הוא, לא, הוא בכלל לא מהות. הוא קינין כספי של האודים. כמו הפיניגל, העבד קנעני הזה, אין לו זהות אישית בכלל, העבד. הוא קניין של האודים. כמו ששר וחמר הוא לא עוד מהות. זה לא מהות. זה הכלי שימוש של האודים. אז אותו דבר, מהות של העבד, הוא מקבל לעצמו לא להיות מהות, הוא מבטל את עצם הזהות שיש לו מהות אישית בכלל. הוא עכשיו קינין כספי של האודים. זה חילוק בעצם מהות, מהו המהות הזאת, בקבול סמר שמיים. הוא מקבל על עצמו שהוא יהיה עבדי של הקדוש ברוך הוא. מה פירוש עבד? שהוא לא מהות. כל המהות שלו זה להיות עבד, להיות קינין כספי, להיות כלי שימוש של הקדוש ברוך הוא. זה לא חילוק האם הוא יעשה כך או יעשה אחרת. מה יהיה ההגדרה של המציאות שלו? עבד זה מהות מסוג אחר מבן חיירין. כתוב שבן חיירין זה עבד, זה לא נחשב בן אדם. לא נחשב, זה לא אותו מהות אדם, זה לא שזה אותו מהות אדם וזה עושה ככה וזה יש לו ציוויים לעשות ככה וזה אין לו תפקידים ואחריות, זה לא שאלה של אחריות, זה שאלה איזה מהות מדובר פה. בן אדם, כל בן אדם מצד עצמו, בן אדם בן חיירין הוא מהות אישי, מהות עצמאית, עבד הוא לא מהות עצמאית, הוא קניין כספי של האדם. כמו שירי וחמרי ולבושי, כלי שימוש של האדם. זה מאוד בריחות שם במקנרה. אז זה חילוק, אז זה חילוק מאוד גדול. במה חל הביטול? האם הביטול לגבי המהות או הביטול לגבי רק לגבי הפעל ממש? והרב אומר שזה בהשוואה, כמי שלא מיילו. בסדר, בסדר, גם כן, גם כשאני יודע שזה יהיה הרוצן שלו, אבל זה לא המהות שלו. לא שזה המהות. זה מה שהוא ירצה. לא שעצם גדר הרוצן שלו זה לא רוצן שלו, זה רוצן של הקדוש ברוך הוא. לא שאין גדר של רצון אישי, יש לו מהות אישית, ויש לו גדר של... מה הוא ירצה? הוא ירצה מה שקדוש ברוך הוא רוצה.
עשי רצון חוק רצון. אז בן אדם יכול לכפות את עצמו שזה שהרצון שלו יהיה כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל יש לו רצון, יש לו, לעבד אין רצון מצד המיתוס העניין. אין לו מהות אישית בכלל. הוא תפל לשני. אין כאן מהות של נפש ויש לו רצונות. השאלה מה אני ארצה, לאיפה אני אכוון את הרצון. אין גדר הרצון, גדר הרצון הוא שלבן אדם הזה יש, הוא מוצדק לרצות. בן אדם משוחרר, יש לו מערכת עצמאית. לעבד אין מערכת עצמאית. הוא קינין כספי של עוד. לפועל, זה לא שבמציאות, לא יודע בדיוק אם זה, בסמבוב הוא מתאר בן אדם שמאבד את כל המהות האישית שלו. הוא לא רגיש שיש לו רצונות וגם התענוג שלו זה תענגות, אני לא יודע בדיוק איך. יש לנו ציור בדבר כזה. אבל יש נקודה, בן אדם, המהות שלו, זה מהות של, הוא מהות משובט. הוא מהות של, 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 של עבד למישהו אחר. הוא לא בן אדם עצמאי. נגיד בן אדם שכל, אין לו מהות אישית. כל המהות שלו זה לרצות מישהו אחר. זה לא שאין לו מהות. הוא כוף של מישהו אחר. אולי זה אנחנו יכולים להזדהות עם זה קצת. אבל אני אומר שזה בגילויים שלו, אז מה זה גילויים? גילויים זה מאה אחוז, מאה אחוז. רגע, למה זה קשור כוח ארבעה אחוז? לא, אנחנו רואים שיש גילויים. אני מקווה, פעם מדברים להגיד, זה לא על עצם המהות. לא, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על התפשטות. הגילויים, הכוונה היא איך לנצל את הכוחות, זה מה שזה מרגיש כאן. אז פה אין לו רצון ואין לו זה ואין לו זה. אני לא יודע מה שאתה אומר. אם זה בתוך איזה גילויים שלו... נגע אחד, נגמר את הדבר הזה. אז רב אומר, וזה מקביל למה שמואר בחסידות. זאת אומרת, אם נגיד, משל הפשוט, כן, אמרנו קודם, יש רב ותלמיד נגיד. התלמיד אין בכלל תנועה של ביטול. למה אין תנועה של ביטול? בגלל שזה לא, הרב הוא יותר נעלה מהתלמיד נגיד. אבל זה לא הנקודה, זה לא, בהשפעה של הרב ותלמיד, העליונות שלו לא מאיר. תחתחיל הרב מצמצם את עצמו, להשפיע בהתאם לתלמיד. אז אין בכלל תנועה של ביטול. זה הרב כפי שהוא בתנועה של צמצום, אז זה בכלל לא, והתלמיד עומד בכל המציאות שלו. כשמאיר, מה שמאיר יותר, העליונות של העליין, זה פועל יותר ביטול בתחתן. מה שמאיר יותר עליונות של העליין, אז הביטול לא שהביטול יותר עמוק, הביטול חודר במקום אחר. זאת אומרת, אם נגיע לרב התלמיד, למשל, זה לא הרב כפי שהוא בעצמיותו, זה הרב כפי שהוא מצמצם בהתאם לתלמיד. אז זה לא בכלל לא מבטל את התלמיד. הוא תופס לא רק נתינת מקום למציאות, זה בהתאם למציאות, זה משהו אחר. אז בכלל לא תנועה של ביטול. עודן ועבד, העודן לא מצומצם בהתאם לעבד, הוא מצווה אותו לעשות משהו. אז זה תנועה של ביטול. אבל איזה נקוד, בעניין של עוד, כשהוא מצווה אותו, ברוצן יש תפיסת מקום לעצם המציאות של האדם. זה לא העצם, זה לא האליין כפי שהוא מופשט משייכס לתחתן. זה האליין כפי שהוא גם כמתנועה של יחס למקבל. אז איזה נקודה בביטל זה במקבל? המקבל כפי שהוא מיוחס לאליין, לא המקבל כפי שהוא בעצם. בהתאם לאיזה בחינה שכלפיו הוא הביטול, באופן כזה, שם זה הביטול של האדם. בביטל של הרוצן, ביטל הרוצן זאת אומרת זה כפי שהאליין רוצה ומצווה אותו לעשות משהו, זה לא האליין כפי שהוא בעצמו, זה האליין כפי שהוא מתייחס ומתייחס לתחתן, אבל זה האליין כפי שהוא מתייחס לתחתן, אז גם הביטל, איפה זה נרגש? בתחתן כפי שהוא מתייחס לאליין, לא בתחתן כפי שהוא מצד מאותו האישית, מציאותו האישית, בגלל שזה החיצני של האליין, נגיד, או הגילי של האליין, לגילי של התחתן. ויותר מזה, זאת אומרת, בבחינה הזאת, לעצם גדר התחתן יש תפיסת מקום מצד העניין של כן, מצד העניין של רוצה. הוא מתייחס אליו. אז מבחינה הזאת, עצם הגדר שלו קיים. רק ההתפשטות שלו, הוא יותר נעלה במובן הגילוי. שלפה הוא צריך לעשות מה שהאלדין רוצה. אבל עצם הגדר קיים. מה שאין כן, כשמאיר העצם של הלכוז, כפי שהוא מובדל לגמרי, אם זה מאיר, אז אין נתנת מקום לעוד דבר. אז אין עוד דבר. אז זה מבטל את העצם של התחתן. אז הביטל חודר שלא, כשמאיר הפנימי של הלכוס, אז מקביל, שמאיר הפנימי של הלכוס, אז מתבטל העצם המציאות של התחתן. שהגדר שלו הוא תפל לעליין. אפשר לזה מלך לעבד? לשתי בבקן? או איזשהו
מביא כאן את העניין של... מה אתה מתכוון, משל? למשל, מרב דרמין, שזה פנימי, שזה באופן של... מביא באורס, העניין של מלך ו... מלך ב... רב לא ממש מפרש, כתוב פה המילים, מלך השמיים וקבל של מצווה, זה לא מפרש ממש במושל שיש. אבל מהמשמעות של האור נראה שזה... שזה... מה זה משנה, אם יש לך משל אחר, אולי... לא, לך משל. אני אומר רגע, כשמגיע באדם ועבד, מישהו יש לו סמכות לצוות למישהו אחר. ציווי מצד האלין, זה לא צמצום במובן שהוא בהתאם למקבל, הוא נשאר למעלה מהמקבל, הוא מצווה אותו. רק בן אדם שהוא עליון, מה פתאום, מישהו בערך, מה פתאום שאתה מצווה אותי לעשות משהו? אין לך את הסמכות לצוות. צוות בגלל שהתחת נמוך יותר, והעליין הוא בדרגה יותר נעל, בדרגה יותר עליינה, ברמה יותר עליינה, אז בסמכותו לצוות, והוא בטל אליו. אבל בטל במובן הזה שהוא לא קיים, שהתחתון לא קיים, לא מדבר לגבי הקיום, לגבי האספשטוס. עצם הגדר קיים, יש עצם גדר התחתון, אבל התחתון הזאת הוא לגבי ההספשטוס שלו. הוא בטל לעליין. בגלל שהציבור לא הגיע מהעצם, לכן הוא בטחת אם כשמאיר העצם, אז מצד העצם אין נתינת מקום לעוד עניין. גם לא לעצם הגדר שלו מתבטל. מצד העצם יש רק הוא. למטה, כל העניין של מלך בסורדון, זה הכל משל. אבל למעלה, מצד הפנימי של הלכוס, אין אדם ואין עולם ואין מציאות. יש רק איש ברוך הוא עצמו. כשהבחינה הזאת נרגשת, אז מה זה פעל באדם? שנאבד לו המציאות, עצם הגדר של המציאות שלו. הוא נהיה תפל למה שאיש ברוך הוא רוצה. עצם הגדר שלו מתבטל. מה שיגיד לצד הבחינה של רוצן זה כפי שהלכוס מתגלה ומתייחס לעולם, אז עצם גדר של העולם קיים. רק מה שזה קיים, אבל הוא יותר נעלה מזה. אז במה מתבטא העליונות? שלפועל, התחתן צריך לעשות מה שהעליין אומר. לא שהתחתן איננו, לא שהתחתן, עצם הגדר שלו לא קיים. הגדר שלו קיים. יש שתי מהויות שונים. כאן אין מפגש בין המהות הזאת למהות הזאת. יש שתי מהויות, והביטול זה בנגיע לחיצניוס. לא בנגיע שעצם הגדר שלו לא קיים. מה שאינגן מקבל שמר שמיים, זה לא רק ששם המאיר בחינה יותר נעלה מצד העליין, אז לכם מצד התחתן, עצם הגדר שלו מתפתח. אם נראה מצד עבדת השם, מה פירוש יהודי עבדי, אם אני מדבר כאן, שמקבל שמר שמיים באדם עצמי, שכל מציאות שהוא זה גדר אחר. שאלה, מה המציאות שלו? בקבוס המצוויס, מה שרב מדגיש קודם, ביטול קבוס המצוויס, זה לא ביטול שמהו המציאות שלו. מהו האדם? האדם הוא אדם, לא מדובר על זה מהו. השאלה, במה הוא ישקיע את עצמו, מה הוא יעשה? זה קבוס המצוויס. זה ידיד כאן בבוקר, צריך להניח תפילין. מדובר עכשיו לקבוע בעצמו את הקודש או עבדה של הקדוש ברוך הוא. זה, יש ימים לזה בשנה. יום רגיל הוא צריך לקבל עצמו לעשות את המצוות. להניח תפילין, או לעשות כל מיני דברים, לעשות את זה. לא שאין גדר אישי, אין יד אישי. זה הכל רק, זה לא על זה מדובר בקבלת של המצוות. לקבל עצמו לעשות את זה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אז עצם הגדר היד נשאר, זה יד האדם, זה יד אישי של האדם. לא נרגש, ומה הביטל לגבי האדם, לעשות מה שקדוש ברוך הוא אומר. לעשות מה שכתוב בשולחן ערוך. מה שקדוש ברוך הוא אמר שמיים, זה לא רק מה שנרגש, זה העצם כפי שהוא. בעצם, ביטול הקדוש ברוך הוא עצמו, לא כפי שהוא נותן לי ציוויים. ומה הביטול פעל באדם? שמה המציאות שלו, אין מציאות מחוץ לקדוש ברוך הוא. יש רק הוא. ומה האדם? כלי כספי שלו. עבד שלו. כלי שימוש של הקדוש ברוך הוא. נאבד את הגדר של מציאות אישית מתבטל לגמרי. אני מדבר, יהודי שאוכל שם, זה קורה, זה נקודה אחת. נקודה אחת בזה. עכשיו, הרב מוסיף כאן עוד דבר, לפי זה. כן, צריך להבין, זה לא דברים פשוטים כל כך, נראה מה שהרב אומר ככה. אומר, מזה מובן שהמיילה דקבוס אל מלך שמיים לגבי קבוס המצווס היא גם בעניין הביטול. זה מה שאני רוצה להגיד כאן. So, לפי זה יוצא שזה לא רק חילוק. לאיזה בחינה בלכוס מאיר, זה, יש חילוק, הביטול זה ביטול עמוק יותר, ביטול נעלה יותר.
אומר למה? הוא אומר ככה, ש... בקבלת עול מצווה נשאר אצל ליבי מציע שאין הפתילה. אומרת, אם מדובר, מה החילוק? אם מדובר בנגיע לזה שהאדם קם בבוקר ומחליט לא יעשות מה שהוא רוצה, לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. יניח תפילין, יקיים מצוות. המחשבה, בוא נשכח, המחשבה הרגילה של בן אדם דתי, שהוא בן אדם דתי הפירוש, הוא לא עושה מה שבא לו, הוא עושה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. לא שמה הוא החתים זה, הוא עבד של הקדוש ברוך הוא, זו לא התנועה. מה הוא ראובן ושמעון בן אדם? מה הוא יעשה? איך הוא יתנהג בחיים? הוא יתנהג כפי שקדוש ברוך הוא רוצה. אז איפה הביטול? לא בעצם הגדר שלו, לא בעצם המהות שלו, בעצם הכוח שלו. במה הוא יעשה עם הכוח שלו. נכון? זה מה שרב אומר קודם. עכשיו, לפי זה יוצא, שזה גם, אז יוצא ככה, שבו נגיע לקבל עושה מצפיס, חסר בה הביטול. למה? בגלל שמה זה היד עצמו? היד עצמו לא בטל לו הקדוש ברוך הוא. זה בנגיע ליד. האדם עצמו, הוא לא... תפלק, בן אדם עצמו הוא בן אדם, עצמאי. הוא החליט לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אבל מה הוא עצמו? בן אדם משוחרר. ועצם גדר האדם לא השתנתה. הוא מה שבן אדם הוא אדם, קיבל עצמו לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אז נשאר, אז גם, נשאר, יש כאן בפרטים, אבל נשאר מציאס, נשאר אס לבי מציאס שאין לבטלה. אחד מהרב לא אומר כאן, אם אתם תסתכלו באור 2051. כן, נראה את זה אחר כך יותר בפרוטיס, אבל הנקודה היא שלא רק שנשאר, זאת אומרת, הביטול לא חודר בכל העצם של הדבר. אז לכן גם הביטול לא בשלימוס. זה לא שאין אופציה. באופן רגיל, כשבן אדם מקבל עצמו עול מלך השמיים, אז זה יעבוד טוב, ברגע שיהיה קושי, ויהיה התנגשות בין... בין הציבי לבין מציאות האדם. לפה זה לא בטוח שהוא יעשה את כפי הקבלה שלו. בגלל שעצם המהות שלו לא משובד לקדוש ברוך הוא. עצם המציאות שלו לא השתנתה. הוא בן אדם, ונשאר בו, הוא, גם אחרי שהוא מבטל את זה, גם הביטול בחיצניס הוא ביטול שחסר. זה מה שזה אומר. גם הביטול בחיצניס זה לא ביטול מוחלט. בגלל ש... מדבר בן אדם, בן אדם ובן אדם, הוא יעשה כל מה שקדוש ברוך הוא רוצה. הבן אדם הזה שרוצה מה שקדוש ברוך הוא, שיעשה כל מה שקדוש ברוך הוא אומר, הבן אדם הזה לא בטל בעצם מהותו. הוא בן אדם מצד עצמו, הוא בן אדם חופשי, הוא בן אדם. רק הוא קיבל לעצמו לעשות. אז כשהעשייה תהיה סתירה למהותו האישית, אז יכול להיות שקבוס אמר שמיים לא, קבוס המצווס לא יעבוד טוב. אז זאת אומרת, הביטול נשאר בו, הביטול רק בפן חיצוני של הדברים. לא בפנימיס. מבמינטס הביטול הוא בקבל עושה למח שמיים שכל מציאוס יהיו זה שאוהב את המלך. זה ביטול אמיתי. באמת מתבטל המציאות. מה שגם במובן השני זה לא ביטול אמיתי. נראה רק עוד שורה, בזה שצריך להיז גם קבלת עול מצווה, כדי שהביטול גם נגיע לקיים הטרמיסטוס ופועל. כן, זה מביא את זה מרב מהרש, למה בכלל, למה לא מספיק קבלת עול מלך שמיים, למה צריכים בכלל קבלת עול מצווה? כך שזה לא, התנועה הזאת, אנחנו לא, אם צריכים לפרש את זה גם במדרגות יותר נמוכות, אבל מצד העניין עצמו, אם יודר ביהודי, שנרגש העצם שלו לקוס, ונרגש שהוא לא קיים בכלל, אז הוא לא יהיה מסוגל לקיים מצוות, מצד התנועה, מצד המצב הזה. תנועה של המצוות הוא שיש לו יד, הוא צריך לכוון, להניח, ושהכל יהיה מדויק. צריך שימת לב למציאות, לרגש של המציאות שלו. יש לו, צריך להניח תפילין, לשבת על לב המוח. הוא צריך להיות מודע למציאות האישית. זה המצווה. ואם כל המהות שלו נרגש, העצם שלו לקוס, ושהוא לא קיים, אז הוא לא מסוגל, נגיד, יש מצווה תלמוד תורה. הוא לא מסוגל שיהיה לו תחושה של איך הוא מבין את הדברים. או נקודה אחרת, או לעשות את המצוות באופן של שוב. לקיים את המצוות, אתה צריך ללכת לקרקע ולזרוע ולעשות תרומס ומייסס, ולחוויס כל העניינים שתורה דורשת, תורה לא דורשת רק מסירות נפש. יש כל מיני דברים שצריכים התעסקות בעולם. בשביל זה, לא, בן אדם לא יכול להיות תמיד בתנועה שקבל עושה מלך שמיים. זה לא עובד. צריך להיות בתנועה כזאת שהוא שייך לפועל. נרגש המציאות שלו, והוא בא ועושה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אז לכן נדרש עניין שקבל עושה מצווה. זאת אומרת, זה רק חתימצא של לקיים את המצוות?
ואדם מרגיש שהיד שלו, זה היחיד אם זה נקרא בציבור יושב. אני אומר, מה העניין של קבלת שמר שמיים? קבלת שמר שמיים זה, זה לחדד את החילות בין קבלת המצווה לקבלת שמר שמיים. קבלת המצווה לא מדובר, גם כשמדובר להגיע להנחת תפילין, לא מדובר מה יהיה גדר היד. לא מדובר על זה בכלל, לא מדובר על עצם הגדר של הדברים. מדובר מה הוא יעשה איתם. משנה קבלת שמר שמיים מדובר על העצם, לא רק על העצם, על היד, מדובר על העצם של האדם. היד זה תוצאה ממה הוא האדם, זה לא, היד הוא לא מסגר בפני עצמו. זה תוצאה, יד של כלי שימוש לאדם. אז אם האדם הוא מציאות עצמאית, אז גם היד הוא מציאות עצמאית. אז אני רק אשתמשתי עם דוגמה. כשמדובר בנגיע לקבלת איל מצוויס, אף פעם לא מדובר לגבי עצם הגדר של הדברים. מדובר רק איך ינצל את הדברים. ואם זה רק איך לנצל את הדברים, אבל עצם הגדר שלהם קיים, אז הם באמת לא יתבטלו. גם בנגיע לחיצני יש הבטלו חסר. בגלל שזה רק, זה לא, זה הרבה אומר, זה לא חילוק, מה שאני רוצה להדגיש כאן, זה לא סתם חילוק. זה ביטול בחיצני וזה ביטול בפנימיס. אז זה ביטול בשתי מקומות שונים. כך היינו יכולים להבין. קבלת המצווה לגבי זה ביטול רק מה שהוא יעשה. אז זה ביטול לא בפנימיס, לא בעצם הגדר. וכאן זה ביטול גם בנגיע לעצם הגדר שלו. זה ביטול במעשה וזה ביטול בעצם. זה לא חילוק ביטול בעצם, ביטול במעשה. זה חילוק בנגיע לעניין הביטול. כשאתה אומר שאתה הביטול רק בנגיע למעשה, אז באותו מקום שאתה מבטל, הביטול הוא לא מושלם. בגלל שהדבר בעצם נשאר מציאות אישית. זה לא רק בעיה, זה, העצם שלו, שנשאר ולא יתבטל, זה העצם, של, זה העצם של, של העניין עצמו. זה המהות של היד. בן אדם, נגיד בנגיע לבן אדם, מקבל לעצמו להיות יהודי, ירי שמה לעשות, כל מה כשבור הוא רוצה. לא מדובר עכשיו בנגיע למה הוא יהיה. עכשיו הבעיה שהמציאות שלו לא התבטלה. זה בעיה רק שהביטול לא חדר בכל מקום, או, אז לכן בפנימיס הבן אדם הזה נשאר יש. אז הבן אדם הזה שהולך לעשות מצוות הוא בן אדם עצמאי. זה לא במקום אחר. באותו עניין נשאר המציאות. אתם מבינים את הדבר הזה? לא, זה קבלת שמר שמיים. בפרשת הדברים, קבלת שמר שמיים זה שתי מסגרות שונים. יש, נגיד ראש השנה, שאז מאיר הרי מושל הלכוס. ואז בכלל לא נרגש המציאות האישית של האדם. זה מצב אחד. רגע אחד. ויש זה נקודה אחת. והוא נהיה, הוא מקבל עצמו להיות חסיד, והכל עובד טוב. אחרי זה יש יום רגיל, שהוא קם בבוקר והוא מרגיש את עצמו לא חסיד, הוא עייף. עכשיו לא ילך להתבונן שבעצם כל המהות שלו זה לא, לא על זה מדובר. הוא בן אדם שהוא מחליט לקום גם שהוא, אז הוא מחליט לקום זה עניין של ביטל. הוא מקבל עצמו להתנהג כפי שאלין רוצה. אבל זה שמתנהג לא בטל. רק, זאת אומרת, זה לא שהביטול זה רק בחיצניס, לא בפנימיס. והפנימיס זה הפנימיס של החיצניס. זה לא פנימיס במקום אחר. האדם עצמו שמתנהג ומניח תפילין, הוא עצמו בן אדם עצמאי. לא משובד לקדוש ברוך. השיבוד רק לגבי הפועל ממש. אבל הפועל לא בטל. אז אם הבוטל לא פועל, אז באותו מקום ששם יש הביטול, זה לא ביטול אמיתי. זה לא שלגבי הפועל ממש, זה... לגבי הפועל ממש, הוא באמת בטל או לא בטל? נגיד פשוט, מישהו שהוא לא עבד, מישהו סתם בן אדם, שהוא מקבל על עצמו, אני רוצה נגיד, רק קבל עצמו מפס. הוא יעשה את כל מה ש... האם הוא באמת בטל באותו מצב? הוא לא באמת בטל. ברגע שהמהות הזאת נשאר מהות עצמאית. אז גם באותו זמן, הוא באמת לא משובד. הוא באמת לא התבטל. תמיד תלוי בהחלטה. לא, אני מדבר לגבי התחת, לא מדבר לגבי ה... לא, זה ביטול טוב, אבל לפועל, זה נראה אחר כך, אבל בפשטוס הדברים, לפועל זה לא יבוא לדי מייסר. אדם חושב רק יש כבון על יין, אבל הוא לא חושב, יש, זה לא ממש, זה לא פשוט פירוש המילים כאן, אבל אני אומר סתם באותו סוג עניין. יכול להיות מישהו באמת שהוא מרגיש את עצמו חסיד גדול, באמת כל מה שרבי רוצה, גם אם מוחלט והכל, לפה כשמגיע לירשמיים פשוטה, או אחרי זה לא לדבר באמצע הקדש, לא רוצה להביא דוגמאות, להקשות על החיים, אז לפה זה לא עובד. אמרת שאין לך שום מהות בכלל. זה, יש, אין לו שום מהות, מתי, כשנרגש המהות, זה בעיה אחרת. זה מראה שיש לו מהות, פשוט לא ביטל את הנמות, לא? בסדר, זה ממש לא, אני אומר רק שיש, הבן אדם הוא, יש תנועה שהוא לא מרגיש את עצמו, יהודי מסיר נפש. זה לא יהיה מספיק להיות יהודי דתי בכל יום.
זה שמוסדת עכשיו. אז הבית קנייני זה יש לו גם את זה וגם את זה? למה זה משנה? לא יודע מה, אנחנו לא מה, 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 אתה... אבל תגמר את זה מקודם לבית קנייני. אני אומר, אתה, זה פעם ראשונה שאתה... זה לא מתגמר. שיעור... זה בשאלה מוזרה. אני משכלל, משלים שכתוב בממורים זה נקודה אחת. גם כן שם, רק מה שנוגע לנים שלו. לא עכשיו, אז בית המשל של הבית קנייני, איך זה מתאים לדין שם? לא, איך זה מתאים. אני אומר, אם בן אדם כבר יש לו כבר לעשות לנו חברה, אמרנו שיש לו, היד שלו, הוא מרגיש אותך. כן, אבל למה ששאלה מייבת קנאי, אתה פגשת את המשל? לא קשור מייבת קנאי, אוקיי, לא קשור. סתם, תשאל שאלה בעצם הבדל השני. יש לו כבר לעשות לנו בשמיים, הוא לא מרגיש את עצמו, הוא מרגיש שהוא איך תמצא את הרצון של הקדוש ברוך הוא. כן, אבל זה לא יעבוד לפועל ממש. אבל איך הוא תמצא? אני לא יודע מה הוא מרגיש. לפועל, באותו מצב, אין לו תחושה של מהות. אם אין לבן אדם תחושה, הוא לא מרגיש את עצמו בכלל, הוא לא מסוגל לקיים מצווה. לא מסוגל. אני לא חוויתי את זה, כך כתוב ב... תסתכל באורך 52. הביטל כבוס אמר השמיים מצד עצמי ובאיפן דלוצי ואלו למעלה ואין שייך לקיים המצווס. אפילו שהוא מרגיש שהוא יחד עם זה לקיים... כך כתוב, כן, כן. בן אדם שכבוס אמר השמיים, באיפן כתוב שיש יהודי, יש רוצי ושוב, נכון? מה הבעיה? כל האופתה של רב עקיבא. בן אדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא בבלי גבול, והוא רוצה למסור את עצמו. אני לא רוצה שתמסור את עצמך, אני רוצה שאתה תלך עכשיו לשדה ותזרע פשטן. ותפרנס את הבית שלך, ואחרי זה תיקח את התמדוד עשירית ולא אל תיתן יותר מחומש. לא, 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 מה איזה בית ואיזה שדה ואיזה לפרנס ואיזה פה ואיזה שם, בכלל לא בתנועה הזאת. אני לא מכיר, אנחנו לא צדיקים, אבל יש בעיה כזאת בצדיקים, שאנחנו לא מכירים את זה בכלל, אבל יש דבר כזה. אז אתה מה? זה יכול להיות, יכול להיות. יש לך דבר יותר דבר, בסדר. זאת אומרת שכתוב, צריכים קבוס ממש קבוס על מצווס. השאלה כאן לא... ודאי, אנחנו לא יכולים לצייר יהודי שאנחנו יודעים אנשים שלא שייכים לקיים מצווס בגלל שהם עושים מה שבא להם. אין לנו מושג שבן אדם שהוא יותר מדי מופשט ויותר מדי בוטל ללקוס, אבל זה לא חידוש מה שכתוב כאן. זה כתוב בהרבה מקיימס. שהיה יהודי שהיה בנאזי שמה והציץ... יש תנועה של... אני לא דבר ביו, יש תנועה של רוצי והוא לא מסוגל להתלבש. יש דבר כזה, יש בן אדם שלא יכול לקיים מצווה של שבת. הוא לא מסוגל ליהנות מחתיכת בשר. לא מסוגל. עכשיו הוא צריך שתחושה והוא בן אדם גשמי וליהנות, הוא לא מסוגל. יהיה כל מיני מצוות. שבן אדם צריך להיות בתנועה, זה לא צחוק, תעשה ולא תעשה. התורה, זה היה מאוד מאוד קל, אם התורה היה רק, כמו שאני מדבר הרבה פעמים לגבי ה... אופטו של חסידות חב"ד לגבי שיטות אחרות. נגיד יש שיטה אמונה. על ידי ביטול הצדיק אז הכל הולך טוב. אבל אין עניין לעבוד עם הכיחס פרימיום נגיד. אם התורה לא הייתה דורשת, או יש עניין שיטה של סיגופים שם. איך, כשהרגש הגוף, רגש גופני זה סותר להיות בטל ללכות. צריכים לסגב את עצמנו ולא לרגש שום רגש גופני. אם אבל לפועל, מי שרוצה לחיות על פי תורה, התורה דורשת מבן אדם כן שיהיה לו רגש גופני. יש מצווה של עונג שבת. וזה, זה בעיה. יש בן אדם שהגשמי זה סתירה. אם יש לו רגש גופני, אז זה סתירה לדביקות בלכות. ואיך, במה הוא מתקשר ללכות בזה, שהיו יהודים כאלו שבאמת סיכפו את הגוף, וביטלו מעצם רגש גופני, ומצד זה הם היו דבוקים ללכות. אבל פה התורה דורשת גם כן להתעסק עם כל מיני דברים. וזה גם כן מצוות. אז זה יהיה בעיה. בשביל שיהודי יהיה כפי שצריך, לא, אין, זה לא עובד תנועה אחת. תנועה אחת, התורה לא בנויה רק מתנועה אחת. יש רוצי ושוב לפה. יש מצוות שדרשות הפשטה מהמציאות. ויש מצוות שדרשות, כן, אני אומר באופן כללי, אז אם בן אדם מוגבל בתנועה מסוימת, אז זה יהיה סותר. נגיד בנה, כמו שהיה פעם, יש מצווה תלמוד תורה, תורה עושה מנוסי, ללמוד חביס לא לבטל שום רגע אחד. יש גם מצווה תלך לקומך. זה סותר, בן אדם לא יכול להיות שקוע כל כולו בלימוד והכל, בהתקדמות אישית שם בלימוד, ובאותו רגע רגיש לכל מה שקורה סביבו. זה בנפש האדם, זה סותר. לא, אצלנו אנחנו לא מהדרים, מקמים בשלימות לא זה ולא זה, אבל אם היינו... יש דברים שסותרים, להיות בתנועה של זה ותנועה של זה. אז זה לא בעיה שיהודי לא מקיים מצווה בגלל שהוא בן אדם ש,
מופקר. יש בעיות קדושות, לא רק בעיות של קליפס. כן, אבל זה לא נגיע לענייננו. אנחנו קצת יצאנו פה מהעניין. הנקודה היא מה שאני רוצה להגיד בהוספה הזאת, שזה חסר גם בעניין הביטול. מה אני רוצה להגיד בזה? הביטול לא מושלם, הוא לא באמת בטל. כשאדם מחליט שמקבל על עצמו להניח תפילין. קיבלתי על עצמי להניח תפילין. או קיבלתי על עצמי ללמוד לפועל, למה יש קושי לפעמים. בן אדם מחליט לעשות, גם שזה לא מתחשק לי, אני אעשה כך וכך. למה זה לא עובד? למה זה? בגלל שגם, בגלל ש... אז אצלנו זה לא עובד, בגלל שגם כשאתה, ההחלטה היא אתה, החלטה חלשה. זו לא החלטה אמיתית. בסדר, אבל זה, יהיה, בוא נגיד, בן יש באמת מחליט באמת לעשות מה שגשבור יכול לצא. לגבי פעל ממש, הוא בטל. נגיד מישהו כזה. לגבי פעל, הוא לא עושה מה שהוא רוצה, הוא עושה מה שגשבור יכול לצא. לגבי פעל ממש, הוא בטל. זאת אומרת, הביטול, זה לא יהיה ביטול, באמת. בגלל שמי, מי יעשה? בן אדם עצמאי, בן אדם חופשי. הוא יעשה. אז תמיד יהיה תנועה, לא תנועה, המהות של הכוח לא בטל. אז הביטול זה מסוגל, זה מסוגל להתבטל. נשאר תמיד מציאות אישית. לא משובד לעליון, גם לגבי הפעל ממש. תראו בעוד 21. וישראלים עשו את הכיוון, אה? 51. וכיוון שהמציא שאין הבטל היא עצם מציאות זה, גם הביטול שוקר סגלים שלו אין בשלימוס. נשאר ניסן הסמוקים שאפשר לפעום הם לילה קיים מציבי. מצד עצם המהות הוא נשאר שם. למה? בגלל שהוא החליט לקבל. אני לא מתקיש את הנקודה. לפעמים כתוב הנקודה זה מה שאתה אומר, שהבעיה בפיתולו בגלל שזה נובע בגלל ההחלטה שלו. זה לא הנקודה שאני מדבר כאן. אז איך יש ניסן הסמוקים לא לקיים? בגלל שהמהות לא התבטלה. לא בגלל שהביטול נובע מהמהות. עצם זה שנשאר, במקום הביטול נשאר מציאות, זה מה שאני אומר. יש משהו שלא מגיע מקבלה קיימת, פשוט יש משהו חזק מזה? הרב אומר נקודה אחת, לא שבמקום אחר יש מציאות. באותו מקום ששם יש הביטול, באותו מקום נשאר מציאות. הביטול, זה ביטול, יש ביטול שזה חיצוני. באותו מקום שהוא נמצא זה חיצוני. זה לא הבעיה שזה רק בקרס הגלויים, יש לפעמים כתוב, הביטול הוא בקרס הגלויים, לא בעצם. זה לא הבעיה שזה בקרס הגלויים, לא בעצם. באותו מקום שהוא מקבל על עצמו, באותו מקום, בעצם מהותו הוא נשאר מציאות אישית. לא שהביטול נובע משם, זה לא הקנייץ' כאן. שנרגש שיש עוד אופציה, והוא בוחר לזה. זה תוצאה. כתוצאה מזה, אז זה לא יהיה מופרך לא לעשות מה שגשבור יכול לצא. איזה יהודי דתי. מופרך לא לעשות? בפה מופרך, הוא החליט להתנהג מה שגשבור יכול לצא. תשאר יהודי סתם, לא אני אתפלינו מה פתא, זה מופרך לגמרי, למה מופרך? לא מסוגל? הוא כן מסוגל. לפועל הוא קיבל לעצמו ככה וככה, זה לא ביטל אמיתי. אם יהיה קושי מאוד, אז הוא יכול להתנתק מזה. אם הוא מסוגל להתנתק מזה, אז זאת אומרת שחשבתי שזה יתבטל לגבי המייס. לגבי המייס, גם כן הביטול הוא לא מוחלט לגבי המייס. אם תשאל בחיצני, תשאל בן אדם, הוא בטל לגמרי, לגבי מייס, הוא לא יעשה מה שבא לו, אף פעם לא חוויס נבל, מה פתאום, מופרך. בגלל שהמציאות שלו לא משובדת לקדוש ברוך הוא לא, הוא החליט שלפועל הוא יעשה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. אז לכל איזה ביטול טוב, אבל זה לא ביטול טוב, וגם בחיצני, הביטול זה ביטול חיצוני. וזה מסוגל, באותו מצב הוא כן מסוגל שיהיה בלי האל. למה באותו מצב? בגלל שהעצם של הדבר לא בטל. אז כשיהיה לי די ניסיון, יכול להיות שהנקודה הזאת תתעורר. גם כשזה לא מתעורר. הביטל זה רק, זה לא שיבוד לגמרי. אם המשועבד הוא בן אדם עצמאי. והשיבוד זה רק בפן החיצוני של הדברים. באמת זה הרבה יותר, הרבה מבאר למה זה לא, אנחנו מבינים בטכניקה של הדברים שלא יכול להיות קבלת מלכות שמיים לפני קבלת מלכות מצוות. זאת אומרת גם מצד המהות קבלת מלכות מצוות בלי קבלת מלכות שמיים זה לא יהיה בר קיום וזה לא, והביטול זה לא, הוא באמת לא בטל.
אז נראה מה שרב אומר. זה צריכים להבין, אבל נראה מה בדיוק. וכאשר הפיתול דנשמה, קבול עשה מיצס, הוא לאחר והיגדי הקדום עשה פיתול דנעשה, קבול עשה מר השמיים, שנרגש בגילוי. וזה שמקבל על אובלו ולעשס, כל מה שהצטבו, מפני שהוא עצמי עבדי של המלך, אז זה גם הפיתול דנשמה בכל מציוסי, בנגיע לקרחס הגלויים שלי, ואין שייך כלל שלא יקיים הציבי. צריך מאוד לדבר, אבל נראה מה הרב אומר פשוט בחשבון המילים. זאת אומרת, יש אופן כזה שקבל עשה מיצס שנרגש אצלו, שזה שהוא מקבל לעצמו לעשות, זה בגלל שבעצם מהותו הוא שייך לקדוש ברוך הוא. זה נרגש אצלו בגילי כשהוא הולך לעשות מצוות. התנועה הזאת שאין לו מציאות אישית, והוא שייך לקדוש ברוך הוא, זה לא נשאר רק במצב שהוא לא מרגיש את המציאות האישית. מתי מרגיש את הנקודה הזאת שהוא עצמי עבדי של המלך? שהוא שייך לקדוש ברוך הוא? מתי כשלא נרגש המציאות שלו. כשאין לו ידיים ואין רגליים ואין שום דבר, יש הוא הקדוש ברוך הוא וזהו. היהודי הזה גם כשבתנועה שהוא חושב להניח תפילין כמי שצריך, נרגש שלמה הוא עושה מה שקדוש ברוך הוא רוצה, למה הוא מניח תפילין והוא לומד, בגלל שהוא שייך לקדוש ברוך הוא. זה מה שנרגש אצלו. נראה אחרי זה, וזה מה, בעבד מה שרב אומר. יש נשמה מצד עצמו, זה שתי תנועות שונים באדם. וכמו שלגבי למעלה, יש את העצם של הלוקוס, יש את הרוצן, שתי מצבים שונים. אותו דבר בנגיע לנפש האדם. יש כפי שמדובר בשביל שהעצם, העצם מהות של האדם יהיה בטל. צריך להרגיש את הבעל הרוצן. כשמגיש את הבעל הרוצן, אז הוא בטל. ומה התנועה של ביטל? שהוא איננו. שהוא לא נרגש המציאות האישית שלו. מה שאיגן גבול עושה מצווי זה כבר, הוא צריך להיות שקוע, להיות רגיש, הוא צריך לפרנס את בני ביתו, צריך לדעת כמה כסף להכניס, צריכים לעשות חשבונות, תחביס, כל מיני דברים כאלה. יש עניין של שוב, יש עניין שהוא צריך להיות, יש בן אדם שמתחיל להרגיש את המציאות האישית, אז לא נרגש אצלו הנקודה הפנימית. אז הוא בן אדם ולא פועל, הוא יהודי דתי, זה משהו אחר. אז מה שרב אומר, דימן אסל הנשמה הוא שירגש גם כשהוא יורד למצב כזה, שנרגש כן המציאות שלו, ואיך הוא לא פועל ממש יתנהג כפי שקדוש ברוך הוא רוצה, נרגש אצלו שזה שהוא מתנהג כפי שקדוש ברוך הוא רוצה, זה לא מתחיל מהפועל ממש. זה בגלל שהוא שייך אליו. יש, כמו שאומרים, יש לבן אדם, על מה הוא חושב כשהוא מקבל עליו אל מצווס? הוא לא חושב על החשמיים, הוא חושב על אל מצווס. אבל נרגש אצלו שבעצם מהותו הוא לא בן אדם רגיל, הוא שייך לקדוש ברוך הוא. עכשיו, לפועל לא מאיר אם נגיד במילים כאלו יותר, יש לפעמים, בן אדם עושה, דוגמה טובה, נרגש בגילוי, זאת אומרת שרבי לא אומר נרגש בגילוי קבול עשה מר שמיים. נרגש בגילוי שהקבול עשה מצוויס מגיע בהמשך קבול עשה מר שמיים. אתם מבינים את הדברים? הוא לא מאיר אצלו התנועה של מר שמיים. זו לא התנועה שמאירה אצלו. מה שנרגש בגילוי הוא קבלה שלו לעשות נובעת מזה, בגלל שהוא עצמו שייך לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש אומרים, בן אדם עושה משהו ויש לו, יש בן אדם שעושה כל מיני דברים וציוויים והוא לא באמת, לא באמת שם. יש בלי עמוד שדרה. הוא עושה את זה. והוא ברגע הזאת הוא מאמין והוא מבין את זה, אבל בעצם מהותו הוא לא שם, הוא מקום אחר. יש בן אדם מרגיש שיש כאן, יש לו בסיס טוב למה שהוא עושה. זה לא סתם שבנגיע למה, איך הוא יתנהג. זה נובע מצד נקודה פנימית יותר. נרגש שהפעל ממש זה תוצאה מדבר פנימי. זה לא שאנחנו לא עומדים בתנועה של הנקודה הפנימית. כדאי, נגיד, יש מישהו הכוויס התוועדות שם, יש, יכול להיות בכל מיני דברים, אבל יש הרבה דברים ש... לפה, אז תחליט החלטה, מה אתה צריך לשבת בזה? תחליט החלטה ותעשה, מה אתה צריך... החלטה לא מספיק, יש בין הזהות אחרי ההחלטה, מאחורי ההחלטה. מי הוא אדם? האם יש לו תחושה פנימית באמת של הדברים שהוא עושה? זה כבר לא דברים, זה לא עניין של פעל ממש, זה עניין שבמהות נקבע הדברים. יש, המהות לא מספיק, יש מישהו, יש... מתי דברים נקבעים במהות? במצב שמכונסים במהות, אבל זה לא מספיק, כשצריכים לעשות אי אפשר להיות באמצע התוועדות ולעשות. צריכים ללכת ולעשות ולהיות בן אדם מן היישוב. בן אדם מן היישוב אז יש כל מיני ציורים.
אז דברים לא מתחלחלים למהות. אז צריכים שני הדברים. לא ש... והדבר אחד משפיע על הדבר השני. הפרושר זה בגילוי. לא בגילוי, מה שאני מדבר כאן בגילוי, לא בגילוי שהתנועה שמחו שמיים יהיה בגילוי. אתם צריכים להבין, זה, זה, זה קצת, זה לא... זה עניין עם דקים קצת, זה עניינים... כן, למה משתים זה, זה אצילה? זה לא עניינים של... זה עניינים יותר... כן, עדינים יותר, כן, זה עדין יותר. מה שאומר, זה מה שרבא אומר שזה שתי קסורים. אני לא אומר שזה לא כסר אחד. יש התנועה של ביטול, שקבור סמר שמיים, זה תנועה של, של הפשטה מהמציאות, ויש תנועה שהוא במציאות. רק שנרגש שזה, שזה בא בהמשך לזה. הרב לא אומר, מה נרגש בגילוי? הידי אדם עשה ביטול דנסה, נרגש בגילוי, גם כשהוא לא בתנועה של ביטול דנסה. כשמקבל לבין לעשה כמה שהסתה, ומה נרגש? מפני שבמהותו הוא עבד שייך למלך. אז זה, אנחנו לא, פשוט אם נגמור את העברי פה, הרב אומר כאן נקודה מאוד, אזי גם, הרב לא מדבר אזי יש לו נקודה פנימית שבטל. אזי גם בביטול דנשמה הוא בכל מציאות, ונגיע לכרך סגלים שלו. זה מה שהרב אומר. השאלה היא, יש, כשהקבול סמך שם, אני אומר כך, כשמגיע לקבול סמך מציאות, בן אדם, יש לו יד, יש לו רגליים, יש לו מציאות, והוא צריך לעשות, הוא צריך להניע תפילין, לעשות את כל הדברים. כשהקבול עושה מצפיס, בדרך כלל הקבול עושה מצפיס הוא תנועה לפני עצמה, תנועה נפרדת. אז בתנועה שקבול עושה מצפיס נרגע שיש יד ויש רגל ויש ראש ויש אדם, והוא עושה. מה שאין כן במצב כזה, שהקבול עושה מצפיס מגיע והמשך לקבול עושה מערך שמיים, אז נרגש בקבול עושה מצפיס, שזה מגיע בהמשך לזה שהוא עצמו שייך לקדוש ברוך הוא. ואז הביטל של, של, לא הביטל של מערך השמיים, הביטל של קבול עושה מצווה זה בכל המציאות. המציאות שלו לגמרי משובד להרוץ. הנה, הרוץ מצד עצמו נותן תפיסת מקום למציאות. כשהרוץ, כשנרגש שזה מגיע בהמשך לקבול עושה מערך השמיים, אז הביטל להרוץ הוא מושלם. הוא בשלימות. אז שנרגש שמה כל העניין של היד שלו זה בשביל לקיים, לקיים מצווס. אתם צריכים להבין, זה לא דבר פשוט. זה, מה שרציתי להדגיש כאן הוא, שהרבה לא אומר שגם הביטול דנשמה הוא כמו נאסה, זה לא הנקודה פה. אומר, אזי גם הביטול דנשמה, שזה לא ביטול של מהות, זה ביטול של לעשות, אבל זה בכל מציוסי, בנגיע לקרס הגלויים שלו. אומר, גם הביטול דנשמה, בנגיע, הביטול דנשמה מדובר הכל לגבי החיצני של האדם. אבל זה תופס את כל החיצאינוס. זה ביטל אמיתי, באותו מקום שזה חל. והביטוי הוא שאין שייק כלל שלא יקיים הציבי. זה מה שהרב רוצה לבאר, למה צריכים שתי קסורים. מרש מביא שיש עליאס ומלי בסביב, ויש המשך הסביב ומלי, זה שתי דברים שונים. יש אדם בתנועה של ביטול למחל שמיים, ואז לא נרגש המציאות שלו. זה עניין שקבור עושה מחל שמיים. ויש שכן יש את המציאות שלו, והביטל הוא בנגיע לעשות, לא ביטל בנגיע למהות, ביטל בנגיע לעשות, אבל הביטל בנגיע לעשות זה אמיתי, בגלל שזה מגיע בהמשך לזה שהוא עצמו שייך למלך. אז זה הכס, זה הסבב כפי שנמשך בממלי. אז צריכים לעיין בזה. אנחנו נדבר על זה, אני רק שתדעו על מה מדובר פה. אתם תעיינו בזה גם כן, ואז נראה את האורז והפרטים. זה צריכים קצת... לעין בזה. אבל אתם מבינים את, את, פשוט את החשבון של הפשט פה, מה שזה אומר. יש כאן, יש הביטל דנשמה מצד עצמו, יש מה שנשאר גם אחרי כל הלומדס. ביטל דנאסה זה ביטל במהות, שאין ביטל של מסירות נפש. נרגש המלך ולא נרגש ואין לו מציאות. יש כן, צריך לעשות. צריך לקחת את המוח שלו ולהבין את הגמרא. זה תנועה אחרת. וזה תנועה לא מהו המוח. לא, עכשיו לא דנים על המהות. ואם דנים על המהות, לא נהיה מסוגל לעשות. עכשיו, לא דנים עכשיו על להיות שקוע במהות של הדברים. לעשות. יש ציוויים, צריכים לעשות. לעשות, אז אין זמן עכשיו להיות, כביכול, זה לא הנקודה כאן להיות מונח במה הוא הדבר. מה המציאות שלי? מה אני אעשה? וזה עצמו יכול לשתי אופנים. בדרך כלל, מה ביטול רק מנגיע למה אני אעשה, אז זה ביטול חיצוני.
ונשאר גם באותו תנועה שהוא עושה, נשאר מציאות. מה שאין כן, כשהביטול של נשמה מגיע בהמשך לנעשה, אז הביטול דנשמה הוא בסדר. בגלל שהוא מושפע מהנעשה. אז זה יש ממלא בסבב, ויש סבב כפי שהוא משפיע בממלא, כפי שהוא ירד לממלא. זה שתי קסורים. אוקיי, נראה את זה עם עוד אז פעם הבאה. אבל אתם צריכים קצת, צריכים לעיין בזה, זה לא... מה הסמרות נעלם בשלב הזה? לא מדובר על זה, זה נעלם. זה נראה לך מה זה יותר, אולי זה נתן למיימר להגיד מה שאפשר לחדש בעניין. אז אני לא מבין מה שכתוב. מה זה מה שאומר פה?